תנו להם מחיאות כפיים! יואו! בנות, תודה, רגע, לא סיימנו את זה. טוב, עינב, אנחנו עומדים לעשות את התרגיל מסוכן של ג'אגינג. הקלאבים יעופו בצורה כזאת. שווי! דסה תעמדי טיפה קדימה. באותו זמן הם יעופו מהקורת בצורה כזאת. שווי! ביחד זה נראה משהו כזה. שווי, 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 שווי! עכשיו אנחנו לא רוצים לראות אתכם נפגעות. נכון, בגלל זה יש לנו טריק מיוחד, אנחנו פשוט לא מסתכלים, אנחנו חולקים ככה עם הגב, ואז אנחנו לא רואים. סתם. אין לכם מה לדאוג, חבר'ה, באמת עכשיו ברצינות. שאלות בסוף. טוב, אתם מוכנות? תעמדו ככה, כמו בדום, צמודות, חיוך גדול ודבילי על הפנים. הנה זה בא. עוד שלכם פה, נכון? אני פה. אהלן. אף אחד לא מצלם את זה? סתם, כולם. חבר'ה, אני מבקש לא לצלם, אוקיי? זה לא טוב לביטוח, אנחנו טוב, נעשה תמונה אחת. תמונה. בנות, תעשו ככה. ביי ביי. ביי ביי. יופי. יש לכם אחים? לך אין? אין ספר לזאתי, תיזהרי, בסדר? טוב, הדס הולכת קדימה. הנה זה בא. בוא תראה שאני עכשיו בשלב כל הזמן קדימה. הנה זה 3, 4, דסה. כל הזמן צפים. הנה זה בא. עינב? כל הזמן מסתכל קדימה. דסה? כל הזמן מסתכל קדימה. הנה זה בא. עינב. כל הזמן להסתכל. טוב, זה יכול להימשך עכשיו 45 דקות. נלך על זה. הנה זה בא. 3, 4. לא לזוז. 2, 1. שווינג! לא לזוז. שווינג! קצת רוח היום. שווינג! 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 מחיאות כפיים לילדות יום הולדת. הייתם, רגע, שנייה. אנחנו רוצים לעבור לסדנת הג'אגלינג והיינו רוצים שתעזרו לנו להדגים אביזר שנקרא צלחת סינית. עכשיו, לפני שאני מוציא את הצלחות הסיניות, יש לי שאלה קטנה לילדים פה. מי יודע מאיפה בעולם מגיעות הצלחות הסיניות? אתם מתמצאים בקטע הזה, טוב, היום יש קצת רוח ויכול להיות שיהיה לנו טיפה קשה. אביזרי הג'אגלינג שלנו הם פה. פה נמצאות הצלחות הסיניות, כאן נמצאים הקלאבים שראיתם אותם, והפלאוור סטיק שעוד מעט נמצאים.